מה? די, יצאת פריירית. למה? סוף סוף קיבלת החלטה להתגרש ממר קופקוף, הסטלן הבוגדני הזה שלך, לא לוותר, לא לשתוק, ואת מה? רצה לעורך דין. והעורך דין מה? מפחיד אותך, מרוץ סמכויות, נקמות, מי ייקח את דניאל, מי ייקח את הדירה, והכי חשוב, להקדים, להזדרז, להפתיע את מר קוף במסמך גירושין. את השארת את העורך דין ב50,000 שקל, הוא בינתיים כותב בשמך מכתב עם כל הדברים שלא חלמת להגיד על מר קוף. מר קוף מקבל מכתב שאומר שאת אמרת שהוא זבל שבן אדם, חרא של אבא, שותה דם הטלפים, ומה? בקצה יושבים שני עורכי דין, שניהם מבסוטים, למה? יש להם עכשיו מספיק כסף לשבת במזנון של בית המשפט, להזמין איזה אספרסו עם סודה, לקרוא אחד לשני נכבדי היקר, בזכות הכסף שלכם. בקיצור, אחותי יצאת פריירית. טוב, אבל מה עוד יכולתי לעשות חוץ מעורך דין? תשלמי שכר שעה למגשר, תדברי עם קוף קוף פנים מול פנים, הוא יעשה לך זה הקוף שלו, תחלקו את הרכוש בהסכמה, ותסיימו לא בשנתיים, בחודש וחצי. טוב, זה כבר לא משנה. לא מאוחר, אחותי יקרה, לא מאוחר. תתקשרי עכשיו למגשר, הוא ידע להוציא אתכם מהמלחמה הזאת.